שלום, כאן דוקטור יצחק דרימר, רפואה אולטימטיבית. כל השבוע קיבלנו שאלות לגבי הצום של יום כיפור. מה אוכלים, מתי אוכלים? וגם הייתה, המטופלים התלוננו פה ושם על כאבי ראש, רעידות בידיים, רעב וכל התחושות האלה. והחלטנו פה במרכז שלנו שאת יום כיפור הזה אנחנו הופכים לשלושה ימי צום. אני שומע קצת התנגדות שם בקהל לגבי שלושה ימי צום. אתם יודעים מה? בואו נרד לשתי ימי צום ליום כיפור הזה. אני רואה שיש עוד התנגדות שם. אתם יודעים מה? יום צום אחד. סגרנו יום צום אחד, קלי קלות כבר, יופי. אז ראיתם, ירדנו משלוש לאחד בקלי קלות עכשיו, ועכשיו ניתן טיפים אמיתיים. מה עושים ביום ההכנה לצום? יום שישי, הקרוב. בוקר, צהריים, ערב אפשר לאכול באופן מדויק. תאכלו שלושה דברים עיקריים. את הראשון זה חלבון. בארוחה עצמה לאכול את החלבון. אם זה ביצים, אם זה דגים, אם זה בשר, אם זה עוף. קודם כל רק את החלבון. אחר כך קצת סלט, ואחר כך אם אתם רוצים תפוחי אדמה או בטטות. או פסטות או אורז, אבל הם בסוף. ואתם עושים את זה, אתם יכולים לעשות את זה על 2-3 ארוחות באותו יום. גם המפסקת אותו דבר. מפסקת, קודם כל, את המנה החלבונית שהיא תהיה יותר גדולה. אחריה, קצת סלט. אחריה, קצת פחמימה מסוג של או אורז מלא, או בטטה, או תפוח אדמה, או פסטה מלאה, בסגנון הזה. ושאתם אוכלים את זה בסדר הזה, לא יהיו לכם עליות וירידות של אינסולין וסוכר, ולא תהיו רעבים מהר מדי לארוחה הבאה, וכך תוכלו לעבור את הצום הרבה יותר בקלות. עוד דבר חשוב, בין ארוחת הבוקר לצהריים, שתייה. בין ארוחת הצהריים לארוחת הערב, שתייה. אחרי הארוחה המפסקת, אם אתם רוצים להכניס כוס קפה ועוגה, זה בסדר, שזה יהיה בסוף הארוחה כרגיל, כי זה קינוח. וככה יהיה לכם צום הרבה יותר קל, בלי עליות וירידות גדולות של סוכר ואינסולין, ואתם תעברו את הצום הזה בקלי קלות. בהצלחה בצום הנפלא הזה.